מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, ברוכים הצופים המצטרפים אלינו. אנחנו הפעם בתוכנית שלנו עם אנשים וארגונים העוסקים בנושא השבת ובנושא שמירת השבת והמרחב הציבורי והקשר של המרחב הציבורי לעולם הזה. יש אנשים שהתחילו את העיסוק הזה מחזרתם בתשובה, ויש אנשים שהתחילו את העיסוק הזה מכוח נסיבות אישיות שהיו להם. יש גם מי שמודה לקדוש ברוך הוא בימים אלו. אנחנו יודעים, לפני 50 שנה, אירוע טרגי, חטיפת מטוס עם נוסעים יהודים, ישראלים, שהיה בדרכו לניו יורק. את המטוס הזה חטפו לירדן, ויש מי שמציין ממש בימים אלו 50 שנים להחלצותו מאותו שבי ירדני בעקבות חטיפת המטוס. אנחנו נדבר גם עם ארגונים של חסד לקראת ראש השנה, עד כמה שנספיק, גם נשמע. מה קורה? מה קורה היום? האם באמת יש כל כך הרבה נזקקים כפי שמספרים לנו, ואיך מסייעים לעם ישראל לעבור את החגים ברווחה, גם גשמית? אנחנו עם האורחים שלנו כאן באולפן, נאמר שלום לרב סניר גואטה, שלום לך. אתה מייצג בעצם אצלנו בתוכנית את קדושת השבת במרחב הציבורי. אנחנו יודעים שאתה היית עד לפני מספר שנים, היית שחקן כדורגל בעברך, אבל חזרת בתשובה, ומאז הפכת את נושא זיכוי הרבים ושמירת השבת במרחב הציבורי בעצם לדגל שאותו אתה נושא ברמה ובכל רם, עם הרבה, צריך לומר, אוהדים. הפעם לא אוהדי כדורגל, אלא אוהדים אמיתיים. שבאמת רוצים לשמוע את הדברים החשובים שאתה מדבר איתם. טוב, בגדול באמת, בגלל שהמקום שהייתי בו נמצא לפני החזרה בתשובה, זה היה מגרש הכדורגל, ושם הכוח הגדול של השחקנים זה השבת, שמרחם, כאילו אתה משחק בשבת, מרוויח כסף משבת, ובגלל שהחזרה בתשובה היא בעצם היא הייתה כנגד הנושא הזה של שבת, אז תמיד מציירים אותי בתור כאילו זה שהוא נגד השבת. התורה הקדושה היא תרי"ג מצוות, כמו שכולנו יודעים. אנחנו יודעים גם שהשבת זה אחת מהאותות בינינו לבין בוראנו. ולכן אני חשוב לי מאוד לדבר על הנושא הזה גם בשיעורים, ואנחנו מפיצים את זה בכל הכוח, איפה שאנחנו יכולים, כדי שעוד יהודים יכירו וידעו, ויש כאלה שגם בתחילת הדרך בכדורגל או בכל מקצוע אחר, ואז כאילו זה או להמשיך לקריירה, או לעצור פה ודרך אחרת חדשה. משתדלים לעשות את זה בכל מקום שאפשר. זהו, מאז שהשם ככה זיכה אותנו וריחם עליי ככה וקירב אותי. אתה יכול לשתף אותנו מה הייתה הנקודה שבה החלטת שאתה עובר ממגרש הכדורגל לעולם היהדות וההשפעה? אי אפשר להצביע על נקודה אחת. אפשר להגיד שהייתי הולך להמון המון שיעורי תורה. והשיעורי תורה האלה בסוף, אתה יודע, משפיעים עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, כמו שרבי עקיבא אמר, בסוף עושים חור בסלע. אז כשבן אדם באמת מכיר את האמת ויודע שיש דרך אחת, אז אין לאן לברוח. זה או שאתה מחליט להיות גבר ואז אתה צריך לוותר, בטל רצונך מפני רצונו, או שאתה ממשיך לעשות מה שאתה חושב ומה שטוב לך, ופה נגמר הסיפור. אז זה היה עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, עד שבסוף הגיעה החלטה, כמובן בעזרתו של הקדוש ברוך הוא, כי כדבר כזה קשה מאוד לעשות לבד. ומאז אותו יום אני משתדל, בגלל שאני זכיתי ככה להכיר מעט את היופי של היהדות, את המידות הטובות, את החיוך, את השלום, את כל האהבה הזאת שיש, כל הרחמים והחסד שנקרא הקדוש ברוך הוא. יש יהודים מסכנים שמסתובבים בעולם ולא יודעים מה זה. חברים שלי, משפחות, אתה יודע, מנסים ככה גם לקרב אותם. איכן שיחקת אגב? שיחקתי ההתחלה שלי הייתה במכבי חיפה, בנערים, בילדים, שם במחלקת נוער שלהם, אחר כך בבוגרים, בטלוויזיה וכל העניינים האלה, זה כבר היה במכבי נתניה. תחת מאמן שהוא היה שחקן פעם עבר גדול, ראובן עטר, אחרי כן זה היה הפועל אשקלון, ומשם עזבתי. צריך לומר שכדורגל זה משחק מאוד פיזי, וכשאנחנו שומעים את ההרצאות שלך, ומן הסתם אחרי המשדר שלנו ירצו גם צופים לשמוע איך הרב סניר גואטה מדבר, אתה מאוד ורבלי. אתה ידעת שזה תמון בך לא רק, איך אומרים, כוח המשחק, אלא גם כוח הדיבור? את האמת, אני מדבר עם אבא שלי לפעמים, ואז אבי מורי אומר לי,
אתה תמיד היית מתבייש לדבר. אז אני לא יודע איך אתה מדבר, הוא אומר לי כל הזמן. זה גם נראה לי חלק ממתנה שהקדוש ברוך הוא נותן ככה דוחף. אני מעצמי אין לי כלום, אתה תשמע, אתה תשב איתי, אתה לא תראה משהו. זה אני לא יודע, זה פשוט לא... כן, אנחנו נדבר עליך, ובעיקר על ההשפעה שאתה מביא היום להרבה נערים ונערות צעירים ששומעים את הדברים שאתה מדבר עליהם. צריך לומר דברים כהווייתם, דברים שבאמת כנראה עם ישראל צמא לשמוע. לצדך יושב הרב איתן שנרב, שלום לך. צריך לומר, כבר יש לך תואר נוסף, עוד רגע נדבר על הפרויקט המשמעותי שאתם משפחת שנרב מובילים, אבל אתה גם אביה של רינה שנרב, השם יקום דמה, שנרצחה בפיגוע במעיין לפני שנה, סמוך לביתכם. ואתם לקחתם בעצם את האירוע הטרגי הזה למקום מעצים, מקום משמעותי מבחינתכם, שמדבר על עשייה חשובה, והעשייה שלכם היא גם קשורה בשבת. כן. בוא ספר לנו עליה. אז כמו שאמר הרב סניר, באמת גם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא שייך לכל האירועים האלה, והבנו שלא צריכים ליפול, אלא צריך לקום. וזה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. ואחד הדברים זה באמת שולחן שבת, שזה מיזם מדהים בעיר לוד, שקמנו אותו לפני יותר מ-10 שנים, אולי 15 שנה, משהו כזה, ושבו אנשים, מאות אנשים, מגיעים כל ערב שבת לאכול, לסעוד, כמו בית מלון, לשיר, לרקוד, להיות בקידוש, בצוותא איתנו, עם כל הזרמים, כל הסוגים של האנשים מעם ישראל. למה צריך בעיר לוד מיזם מהסוג הזה? יש לאנשים בסופו של דבר בתים, גרים באיזשהו מקום, יכולים לעשות את השבת אצלם בבית, הם עוזבים את ביתם ובאים אליכם לביחד הזה. לצערנו זה מה שאנשים חושבים, אבל יש מאות ואלפי אנשים בודדים קודם כל, שאין להם שבת. אין להם אוכל, או שאין להם אוכל לשבת גם, זה גם משפחות שלמות, כמו שאמרת שיש להם בית, אבל אין להם אוכל. ובית, יש אנשים שאין להם גם חברה, אין להם, יש להם בית אולי, גם זה אולי, אבל גם מגיעים לנו דרך אגב גם אנשים שאין להם בית, גם הרחובות מגיעים, אבל גם אנשים שיש להם בית, אבל אין להם אווירה של שבת, אין להם קידוש, אין להם אנשים בודדים, שחד הוריות, שאולי בית יש להם, אבל שבת אין להם, ואנחנו מנסים... כלומר, זה לא רק סעודות שבת, זה גם אווירת השבת. בטח, זה שני דברים, אחד זה האוכל, באמת, ושניים זה האווירה. שני דברים שמשתווים אחד בשני. האירוע באמת הטרגי שקרה לכם לפני שנה, הרצחה של הבת רינה, שם יקום דמן, ערב שבת קודש, זעזע את כל עם ישראל, לקח אתכם למקום מאוד מעצים, אפשר לומר, כן. מקום של נתינה. איך זה מתחבר, האירועים האלה, איך הדברים האלה? לא קל, אבל באמת הדבר האחרון שרינה עשתה לפני שהיא נרצחה, זה לקחת דגים לשולחן השבת. באותו יום שישי בבוקר לקחת את הדגים של השולחן השבת. וגם אני, הטלפון האחרון שלי נושא לפני הפיגוע, זה היה ממש על השולחן השבת, כי זה, כן, זה הדרך שלנו בעצם גם אישית, משפחתית, להתמודד, ואני חושב שזה גם דרך שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. לקחת מיזם אם הוא היה קטן, עכשיו בעקבות הרצח, לעשות אותו גדול. זה נותן כוח לנו. ואני חושב שזה גם דרך נכונה לכולם, אחרי משבר, להתרומם. אני חושב, כן, להנציח גם, כאילו, וגם, כן, גם להנציח. זה גדל לממדים היום מטורפים של עשרות ערים, ומתקשרים אלינו ראשי ערים, כאילו, ולעשות את זה גם בעיר שלהם. אתה חושב שבני נוער היום, רינה חוותה את הנתינה מהבית, יכולים גם לחוות משהו באמצעות המיזמים החשובים האלה, ולקחת את זה למקום נכון? מאות אלפים של בני נוער שותפים היום במיזמים ארציים, אבל גם בלוד. הנוער שותף מלא לשולחן השבת, דרך אגב, כאילו הם עורכים את הנוער שלנו, יש לנו, רק בלוד יש שישה מקומות של שולחנות שבת בכל שכונה, והנוער הוא זה שעורך את השולחנות ביום שישי, הנוער הוא זה שאחראי לאווירה, לחלוקה של הדברים, להכל, הנוער שותף, והם כל כך אוהב את זה,
את הנתינה הזאת, לכן אני חושב שהנוער זה המקום שלו שם, במקומות האלה, בנתינה. אתם מחברים אותו גם אל הנתינה הזו, ואנחנו נדבר על הנתינה הזאת גם בהמשך התוכנית שלנו. ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לך, דוד רב, שלום. שלום אבי. אתה, יש לך יום מאוד מאוד שמח היום. יש לי יום מאוד שמח היום, יש למשפחה שלי יום מאוד שמח היום. י"ד אלול, תשל"ד. תשל"ד. 50 שנה אחורה, מה קרה? 50 שנה אחורה. זה היום שהמשפחה שלי, האמא והאחים שלי והאחות שלי חזרו הביתה אחרי חטיפה של 3 מטוסים לירדן. אני הייתי בן 17, אני בדיוק סיימתי תיכון, המשפחה שלנו גרה בניו ג'רזי, ואני באתי עם האמא ואח משה, אח נועם שאתה מכיר, ואח ירון, אחות תקווה, ובילינו את הקיץ בישראל, פעם ראשונה שהייתי בארץ. אבא בא לכמה שבועות וחזר. בשישה בספטמבר, אלול, אנחנו עלינו למטוס ציבורי לחזור הביתה, לניו ג'רזי. אז המטוסים לא היו יכולים להגיע כל הדרך, אז נחתנו על נחיתת ביניים באתונה, נחיתת ביניים בפרנקפורט, וכמה דקות אחרי שהמראנו מפרנקפורט, שמענו צעקה מאחורה, ופתאום ראינו גבר ואישה רצים קדימה, יש, לגבר היה אקדח ביד שלו, אני עדיין יכול לראות אותו כרגע, ואחרי כעבור כמה דקות הם רצו קדימה, אחרי כמה דקות שמענו את האישה, היא אמרה, This is your new captain speaking, זה הקרבנית החדש שלכם, אנחנו לוקחים אתכם למדינה ידידותית. ואנחנו מגישים את המטוס פונה דרומה שוב, כאילו חוזר לישראל, ולא אמרו לנו בדיוק איפה ומי ומה ומו, אבל חצי שעה בערך בסביבות השעה 6 אחרי הצהריים, כשזה כבר התחיל להיות קצת חושך, הם אמרו לנו שזאת העבודה של החזית העממית לשחרור פלסטין, ואנחנו לוקחים אתכם למדינה ידידותית, ירדן. התחלנו לחוג מעל המדבר, באמצע המדבר, וסקרנו החוצה מידי החלון, ראינו שום דבר שם, והתחיל להיות קצת חושך, ואז פתאום ראינו שני טורים של חביות בוערות. הם הכניסו נפט וכל מיני דברים, וזה בוערות, מסמן לנו מסלול נחיתה. והמטוס נחית, לא ידענו בדיוק מה אמור לקרות, ובסוף נחתנו על החול באמצע המדבר, זו תופעה גיאולוגית מעניינת מאוד, שזה החול בקיץ קשה מאוד, זה באמת היה שדה תעופה לבריטים במלחמת העולם הראשונה. כמה חטופים היו על המטוס? אז על המטוס שלנו היו סך הכל בערך 140 חטופים, מתוכם 80 עלו בתל אביב, וכמעט כולם מה-80 האלה היו יהודים שעלו בתל אביב, והיינו על המטוס בידי החזית העממית, סגרו את ה... צריך לציין רק שזה חלק מאירועים שזכורים היום כאירועי ספטמבר השחור, אירוע של חטיפה של כמה מטוסים בו זמנית, שתוכננו בקפידה על ידי החזית העממית, והמטוס שלכם בעצם זה היה המטוס הראשון מבין המטוסים שנחטף. ומיד אחר כך שמענו כדור, ראינו כדור אש מתקדמת אלינו במהירות רבה, הסתכלנו החוצה וזה מברר שזה היה המטוס השני, סוויס אייר שהפסיק, רק 100 מטר מאחורינו. ובמהלך השבוע עוד מטוס הגיע, BOAC, ובסך הכל היו 500 איש, 400-500 איש במדבר חטופים בידי החזית העממית. אנחנו רואים את התמונות מלפני 50 שנה, אירוע קשה. כן. בהחלט, כמה זמן הייתם שם ב... אז המשפחה שלי חזרה אחרי שבוע. אותי הורידו מהמטוס באמצע הלילה, אנחנו נחטפנו מיום ראשון, ביום חמישי בלילה הורידו אותי מהמטוס עם עוד 9 גברים, חשבתי, באמצע הלילה, בתוך המדבר, חושך, חשבתי שמוצאים אותי להורג. לקחו אותנו למחנה פליטים ליד רבת עמון. בשבת, יש הרבה קשור לשבת בסיפור שלי גם כן, זה אחד מהניסים. נדבר על זה בהמשך, כן. כן, ובשבת שלחו את הנשים והילדים הביתה, חוץ מאותי ועוד כמה אנשים, פוצצו 3 מטוסים במדבר והשאירו אותנו, ואני נשארתי, כולם משכו הביתה, ואחרי כמה ימים חוסיין מרחלס,
אשף עשה למדינה שלו מה שחיזבאללה עושה ללבנון, והוא אמר, לא, זאת המדינה שלי, אני, אז הוא התחיל במלחמת אזרחים עם אשף, ועשרה ימים... האירועים האלה של ספטמבר השחור, זה אירועים שהותירו חותם באמת עמוק. כאמור, היום מאוד משמח לכם היום, י' אלול, יום השחרור. של המשפחה. אני הייתי שם עוד... אתה השתחררת אחרי זה. יש לי עוד יום עוד היה. כן, יש לך עוד יום מיוחד משלך, כי אותך לקחו, כמו שאמרת, בגיל 17, הוציאו אותך מחוץ למטוס. אנחנו נדבר קצת על האירועים האלה ועל הנס הגדול שהיה לכם. בעצם כל עם ישראל צריך לציין איתכם את ה-50 שנים האלה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה של פרסומות, מיד שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו הפעם עם מיזמים שקשורים בשמירת השבת וגם עם נס ההצלה בחטיפת מטוס DWL בספטמבר השחור. וכשמדברים על מיזמים ושמירת השבת, אז אנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים לקחו על עצמם כל מיני יוזמות ופרויקטים שבאמת יכולים להנגיש את השבת לציבור הרחב. אחד מהם הוא דוד שלום קדוש, שאנחנו רוצים לדבר איתו עכשיו, מהמושב בית מאיר. שלום לך. שלום, שלום, שלומכם אחר, עשוריים טובים לכם ולכל המאזינים. כן, וגם אתה בחרת לך איזשהו מיזם שדרכו באמת אתה מצליח להעביר הרבה את מסר השבת לציבור היהודי באמצעות חוות השבת. מה זה אומר חוות השבת? חוות השבת הוקמה פחות או יותר לפני 27-28 שנים. אני בזמנו חזרתי מקופנהגן שבדנמרק. היו לנו שם זמנים שקוראים לזה היום חזרה בתשובה, ואני משתדל מאוד מאוד להאיר את אור השבת, כמו שאתה מבין. היו לי שני עסקים, כשהגעתי לארץ, היו לי שני עסקים בירושלים, שבעצם התמוטטו כלכלית. ונשארנו פה ממש עם הידיים בכיסים הרכים. וכמובן החלטנו להקים פה מקום, כמו שאתה אמרת, להנגיש באמת בצורה מוחשית את יום השבת. והמרכז של יום השבת הוא בעצם למתת מלאכות של שבת, כמו שאתה יודע. למתת מלאכות של שבת הם בעצם היסוד ההלכתי שבמנו בעצם נובעות כל ההלכות, כל המנהגים אפילו. אני רואה פה טיסה שלי, מה זה עושה? זה לא קשור כרגע לשבת. כן, אני גם מדריך טיסה. בתקופה הזו, באמת, בתקופה האחרונה, שבגלל הקורונה, כמו שאתה יודע, אין פה כל כך הרבה פעילות, בגלל ציבוריות וכדומה. אז כמובן, אני משתדל להתעסק בעניין הכל כך אהוב שלי, שזה טיסה, אני מדריך טיס. לעניין חוות השבת נחזור. איך אתם עושים את זה הלכה למעשה? איך ממחישים את השבת לציבור רחב, בעיקר לתלמידים ובני נוער? כן, ברור. זה לא רק לתלמידים, זה גם לרבנים שמקבלים סמיכה, זה גם למורים מורות, איך להעביר את זה, איך להעביר את הפעילות הזו בכיתות, במה לשים דגשים. כי בעצם כשלומדים את זה מתוך הספר, בצורה היבשה של זה, אנחנו רואים שבאמת נתקלים בהמון המון קושיות ובעיות, מה גם שהדברים כבר לא כל כך מקובלים היום, כמו למשל כל מעשה ההריגה. היום, כמו שאתה יודע, אתה לא הולך לחרוש ולזרוע ולקצור ולדוש ולאפות, אולי כן, אבל את כל המלאכות המקדמיות, אתה בעצם לא עושה היום, אלא אתה הולך למרכול, וקונה שם את הפת לחם כמובן, אבל יש כמובן להסתובב מאחורי זה המון המון פעילות עד שבעצם הפת הזו הגיעה לפינו. לכן החלטנו באמת לחדור לתוך העניין, וזה במקרה או לא, שלא במקרה, והכל בידי שמיים כמו שאתה יודע. אני למדתי את מסכת שבת כמה וכמה פעמים ברוך השם שזכיתי בכך, בפסד שנקרא דיסקין בירושלים, אחרי יום עבודה מפרך במוסכים שהיו לי בירושלים, הייתי מגיע לכולל, והייתי פשוט לומד מסכת שבת, כשהייתי מסיים, הייתי חוזר שוב למסכת שבת. יצא מזה שרציתי מאוד, והתחברתי מאוד ליום הזה,
יום בכלל לא פשוט, גם לא לי, שלא תחשוב. כן, ואתה בעצם באמצעות ההתחברות שלך האישית, אתה רוצה להמחיש את המלאכות, להראות על ידי המלאכות האלה בעצם מה אסור ומה מותר, ומה ההקשר שלהם לימינו. תגיד, באמת בצל הקורונה, איך אנשים היום יכולים באמת לחוות את הדברים בצורה בלתי אמצעית בתקופה הזו? היום, כמו שאתה יודע, הרבה מהדברים הללו בעצם נסגרו, כמו שאתה יודע, כי בעצם ההמחשה היא בעצם, עצם הנגיעה במיצג עצמו, במכשיר עצמו, בבהמה, אם זה לגזוז את הצון, אז אנחנו מוצאים צון וגוזזים את הצון. והחבר'ה מחזיקים את הצמר, והם מחשים אותו. ואחר כך במלאכת המלבן הם שוב מבינים תכלס מה זה ליבון, מה עושה הליבון. זה דבר שאני לא חושב שאפשר לבוא ולהמחיש בצורת סרטים וכדומה, ובטח לא דרך דפי הגמרא, המשנה או המדרש, ממש לא. כן, זה צריך חוויה בלתי אמצעית, אבל עדיין האמצעים הטכנולוגיים מן הסתם יכולים לאפשר לכם איזושהי הרגשה מסוימת, אבל לא כמו מראה עיניים, זה בטוח. בהחלט, כל הנקודתיות שבעצם עלינו התמקדנו אנחנו כאן בחוות השבת, זה המגע באמצעים כדי שאדם כשהוא חורש את הקרקע, הוא ירגיש אפילו את כל התולעים שיוצאים מתוך הקרקע, שמטיבים הקרקע דרך אגב, השלשולים כמו שאתה מכיר. אלה בעצם כל כך עוזרים לצמח, ליצירת חנקן, אז הוא נוגע בזה, הוא רואה את הנביטה של, של הצמח, הוא ממש חש את זה. כן. אותו כאן לגבי מכונת הריגה, ששם זה בכלל הכלכלת שבת, בפתיחה של למסכת שבת אומר, אילו לא רואים את ההריגה ממש, אי אפשר להבין פרק י"ג למסכת שבת. מה זה אומר? אפשר בהחלט להרחיב עוד ועוד על הדברים ועל ההמחשות המיוחדות שאתם עושים שם, אבל כמו שאמרנו פה, אין כמו מראה עיניים. מקווים שגם בתקופה הזאת אתם תמצאו את הדרכים הנכונות להמחיש לציבור את הדברים. וגם תחושת הידיים. דוד שלום קדוש, תודה רבה לך על הדברים האלה, ובהצלחה רבה בהנגשת השבת לציבור מעם ישראל. תודה. תודה. תגר, טוב, כל טוב. אנחנו חוזרים אליך, הרב סניר גואטה. דיברנו על שבת, דיברנו על כדורגל, וסוגיה אחת מאוד קשה אולי לנו היום, הציבור היהודי שיושב בעם ישראל ורוצה בקדושת השבת ובשמירת השבת, זה באמת את כל העניין הזה של משחקי הכדורגל בשבת. את העובדה שעדיין לא הגענו למצב שלפחות בציבוריות הישראלית, אפשר להגיד שמדינת ישראל היא מדינה שקטה, ויום השבת הוא יום שנשמר לפחות במרחב הציבורי. איך עושים את זה? איך עושים שזה יקרה? טוב, יש לשמחתנו ויש לצערנו. לשמחתנו אני יודע שיש המון המון שחקני כדורגל שכן רוצים להפסיק לשחק בשבת, והם אפילו משלמים כסף כדי לישון באותו מלון שקרוב למגרש כדורגל, הולכים ברגל ומחבים את הטלפון ועושים את הכל את הכל. אני יודע שגם החתימו המון המון שחקנים כדי שהם יהיו אלה שמצטרפים לאלה שלא רוצים לשחק יותר בשבת. חלקם חברים שלי דרך אגב. אבל לצערנו לא נראה לי שכל כך שמים עליהם, כאילו, במילים אחרות, אתה יודע, כאילו לא כל כך שמים על... שחקן היום שרוצה לשמור על שבת, יכול לעשות את זה? שחקן כדורגל בליגה הבחירה. תראה, קודם כל, אם הוא משחק בשבת, אז יש הרבה בעיות הלכתיות של מוקצה, כל מיני דברים אחרים. אני לא נכנס לפינות עכשיו הלכתיות, אבל ברור. אם המשחק הוא במוצאי שבת, בוודאי ששחקן כדורגל יכול לשמור שבת. כמובן, עוד הפעם, אם לא אומרים לו לבוא לפני שעה, שעתיים לפני, ואז הוא חילל את השבת, הוא נסע עם האוטו, כי המשחק מתחיל ב-8 והשבת יוצאת ב-7, אבל הוא נוסע ב-6. אבל מהיכרות שלך יש הרבה שרוצים בכך, אבל הדבר לא מתאפשר בגלל התנאים של הליגה לכדורגל. כן, הם שומרים את השבת עד הרגע שכמו שאני זוכר את עצמי, עד הרגע שהם צריכים לנסוע, וזה שבירה, אתה יודע, בן אדם שומר את השבת, חצי שעה האחרונה פתאום לבוא לנסוע לרכב, זה מה קורה? כי הוא צריך להגיע למשחק. כן, והם עושים את זה בצער מאוד מאוד גדול. בפרט שהם רוצים לשמור את השבת כמו שצריך, עם 3 סעודות וכל התפילות, ולעשות הבדלה, ופתאום צריך לצאת. זה מאוד מצער אותם. אני יודע ש ברוך השם יש היום מודעות, מה שלא היה אף פעם. המון שחקנים שהם שומרי
מצוות אחרות, כמו הנחת תפילין, והולכים להתפלל במניין, דברים, הולכים עם ציציות, דברים מאוד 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 נפלאים. כמובן שהשבת זה אחת מהאותות שלנו, ואנחנו צריכים לנחם עליה בכל הכוח, אבל שוב פעם, זה לצערנו, כי כל כך הרבה יהודים רוצים לא לשחק בשבת, רוצים לשבת עם המשפחות שלהם בשבת, ולא נותנים להם. אני יודע, קבוצה כמו נראה לי ביתר ירושלים לא משחקים בשבת, ויש שם ממש, ככה אני שמעתי, אני לא יודע, אני לא זוכר את השמות, שם הבעלים שהוא ממש מקפיד, והוא רוצה ש... אני חושב שצריכים גם לבוא לקראת, כי... יש כאלה מה הצד השני כביכול אומר, מי שרוצה לשחק כדורגל זה מה שיש, אי אפשר לערבב את הכל, זה לא נכון, אנחנו יהודים. מה, יהודי אסור לעשות ספורט? יש לנו הלכות שגם ספורט צריך לעשות, רמב"ם אומר לרוץ, לעשות... והיום אין, מסתבר שגם לקבוצות אין ממש בחירה, כלומר, גם קבוצה שמעוניינת בכך, זה לא ממש יכולה לבחור בכך, או ש... אני לא חושב שיש כזה דבר שהיא יכולה לבחור, אבל אני חושב ש... עוד הפעם, קבוצה כמו, אני חושב ששמעתי ביתר ירושלים, שהם לא משחקים בשבת. ככה אני הבנתי. צריך לבדוק את זה. אבל מה קורה עם השחקן שצריך להגיע שעה אחרי שבת למשחק? כלומר, כמו שאתה אומר, זה לא עולים ישר למגרש. נכון. תראה, בחוץ לארץ יפה מאוד משחקים בימי ראשון, יפה מאוד משחקים בימי שני. מעניין שאת זה לא לקחו מחוץ. כן, וגם בארץ. פתאום יש משהו שאומרים, זה אנחנו מיוחד לנו. גם בארץ, ימי ראשון ושני יש משחקים, ודרך אגב זה המשחקים המרכזיים בדרך כלל. שכולם עכשיו צופים והכל. אז אם אנחנו מבינים שימי שני זה ימים חזקים לימי מרכזיים, תעבירו, תנו לעוד יהודים לשמור שבת, תראו את המשפחות שלהם. לגמרי. לשמור על הקדושה. אתה מרגיש שבגלל שהיית שחקן כדורגל, מקשיבים לך יותר? אני לא יודע אם זה הייתי, בגלל שהייתי שחקן כדורגל, נראה לי יותר, אני לא חושב שמי אני אומר לך שיקשיבו לי, אבל לא, נראה לי יותר. ברור שאתה מדבר מאוד יפה ומושך את הדברות. לא, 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 לא בגלל זה בכלל. אבל יש לה להילת העבר באיזשהו מקום, כנראה אצלנו עדיין בעולם השקר שאנחנו נמצאים בו היום, משהו משמעותי שגורם לנו להיות קשובים יותר לאנשים מהסוג שלך, שבאמת הגיעו כביכול לכל מיני פסגות משמעותיות בעולם החיים המקצועי, והנה בחרו להם בדרך של תורה וגם בעצמת הדרך הזאת של תורה ושמירת שבת. נראה לי בגלל שאני באתי מהמקום שלהם ואני לא בא בתור מישהו שלא יודע איפה הם מונחים, אז יותר קל להם להבין אותי. יותר קל להם. אני לדוגמה אתמול מפגשתי עם שני יהודים והם אמרו לי שהם ממש ישנים עם סרטונים ודברי תורה דווקא שלי. זה קודם כל זכות עצומה, אני לא יודע למה זכיתי לזה, אבל הנקודה שהם אמרו שזה מה שהם מדבר אליהם, זה בגלל שהם מבינים אותי. כי אתה מבין אותנו, אנחנו מבינים אותך, אז אנחנו על אותו קו, אז יש לי מה לקבל ממך. נראה לי שזה פשוט הנקודה. זהו, אין פה משהו מיוחד מדי. והנקודה הזאת מאפשרת לך, הרב סניר גואטה, לגעת בנקודה היהודית הפנימית של הרבה מאוד נערים, נערות, וגם ציבור רחב, זה בהחלט זכות גדולה מאוד. אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה נוספת, ומיד חוזרים כאן מגזין העולם היהודי בערוץ 20. מגזין העולם היהודי ערוץ 20, מדברים על השבת במרחב הציבורי, וחוזרים אליך הרב איתן שנר, דיברנו על העצמה האישית ועל ההשפעה בעיר לוד. ספר לנו קצת על העיר לוד, מה קורה בעיר לוד, עיר ואם בישראל, נמצאת במרכז הארץ, אבל מבחינה חברתית אפשר להגיד שהיא בפריפריה החברתית. כן, מרקם אנושי מדהים, אנחנו מאוד אוהבים את העיר לוד. מרקם מאוד פסיפס כזה. הגעתם לשם בעצם לגרעין תורני, שמתוך מטרה... אנחנו הגענו לפני 24 שנים. להתנחל בלבבות. הגענו לפני 24 שנים, משפחה שישית בגרעין התורני בלוד. וגם בשביל ללמוד תורה בעיר, שזה עניין סגולי, אבל גם בשביל לקבל מהעיר קודם כל, וגם, אם אפשר, גם לתת. ובאמת דרך שולחן השבת רואים את המגוון של האנשים בעיר, זה משהו באמת מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. אם זה עולים חדשים מרוסיה ומאתיופיה וספרדים ואשכנזים, ועכשיו הגרעין הוא גם מאוד מאוד גדול. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הכיוון הזה, מאוד, מאוד אוהבים את האחדות הזאת, מאוד. ואיך אנשים יודעים להגיע אליכם, להגיע לשולחן השבת שמשפחת שנר מארחת את... לא, זה לא משפחת שנר. כולם. זה לא משפחת שנר. אני לא רוצה, השולחן השבת התחיל באמת, דרך אגב, לפני אולי 15 שנה,
שאשתי ואני הלכנו בערב שבת אחד, ואז אמרנו לה, אמרתי לה, אני רוצה הרבה אורחים בבית, אבל הבית קטן. ואז אמרנו שאנחנו צריכים איזה מקום גדול, אבל היום כבר זה לא משפחת שנרב, זה כל הגרעין התורני בלוד, שייך לשולחן השבת, ולא רק הגרעין, אלא גם העיר. פשוט שומעים עלינו, גם מהרווחה, אבל גם יודעים, כל שכונה יש מקום, מתנס, מרכזי, מאות אנשים מגיעים לאכול כל שבת, כבר מכירים, זהו, כולם מגיעים. בטח שרים גם זמירות, ומחברים לאווירה. מאוד, יש קידוש, יש זמירות שבת, מכל הסוגים, בעיקר דות המזרח. ואווירה מאוד מאוד יפה, מאוד, יש דתיים, לא דתיים, חרדים, כולם מגיעים, אני תמיד שאני יוצא משם ואני אוכל שם פעם בחודש, אני מקבל כוחות לעוד חודש, זאת אומרת, וגם כל המשפחה שלי, זה פשוט מטורף לשבת בשבתות, לאכול עם גוון עם ישראל כולו, זה נותן כוחות אדירים. לאכול בשולחן, ואתה אוכל כל שבת, בשולחן שבת עם לפחות כל עם ישראל, כל מגוון עם ישראל. כן. וזה בהחלט בדבר מאוד מאוד מיוחד. יש כאלה שזה קורה אצלם אולי בליל הסדר, אולי בראש השנה. נכון, אם אנחנו מזמינים את כולם, זה כבר נפתח היום. אגב, עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה זה... אז עכשיו היה תקופה שעצרנו, המשכנו, ועצרנו עכשיו בראש השנה סוכות, אנחנו רוצים להתחיל שוב. דרך אגב, גם כשאין שולחן שבת, אנחנו נותנים לכל המאות משפחות הביתה את האוכל. חוזרים חזרה אל, איך אומרים, אל המרקם הזה של הציבורי. אבל זה לא רק בלוד. רציתי רק להגיד שזה לא רק בלוד. היום נפתחו שולחן שבת ב-20 מקומות בארץ. מדהים. מזכות גם ראש העיר שלנו, יאיבו שהחליט אחרי הרצח, להפיץ את זה, וגם... קהילת סופרים תרבה חוכמה, והכל בהשראתה, ובאמת לאחרונה לפחות של רינה, בת השם מקום דמה. אתה גם זכית ממש לאחרונה גם... בת. לבת. תפארת. תפארת זה שמה. בת חדשה שנולדה. ואפשר להגיד שריפאה את המשפחה. כן, לחלוטין. נולדה בשנה, נולדו גם שני נכדים, נולדו גם בשנה, והמשפחה נרפאה, ברוך השם, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא עוזר. כן, בהחלט. זה יכול באמת, מתוך התחושה הזאת, להעצים גם אתכם וגם את עם ישראל, שבאמת כאב מאוד את מה שעברתם. ומאחלים לכם שלא תדעו עוד צער. תודה רבה. תודה רבה, בסדר טוב. דוד רב, מחטופי המטוס TWA, 50 שנים אתם חוגגים במשפחה, י' אלול, זה היום שבו רוב המשפחה שוחררה אחרי החטיפה. אתה לקחת את הדברים גם בצורה מעמיקה יותר וכתבת ספר. כן, לפני כ-20 שנה נפתחו ארכיונים בישראל, והחלטתי לכתוב ספר, Terror in Black September, זה באנגלית, עוד לא בעברית, מקווה שאיכשהו יום אחד זה יהיה גם בעברית. אני החלטתי מפני שהסיפור התחיל להישכח, ולא רק זה, אלא שחוגים מסוימים התחילו להטות את הסיפור לפוליטיקה שלהם, ואני רציתי לכתוב היסטוריה, רציתי לכתוב ספר שאפשר להסתכל בו ולדעת בדיוק מה קרה, גם מבחינה אישית, אני, כששוחררתי מירדן, אני כתבתי רישום, 6 שבועות אחרי שחזרתי, כתבתי את הזיכרונות שלי, וזה שזור בספר הזה, ואחר כך עשיתי גם את המחקר בארכיונים, אז זה ספר היסטורי. מה גילית במחקר שלך? משהו מעניין מאוד, שלא רק שזה היה נקודה מאוד חשובה בשבילי, ואני רוצה לחזור לזה גם כן, אבל זאת הייתה תקופה מאוד חשובה, נקודת מפנה למדינת ישראל. מפני שכשאנחנו נחטפנו, אחרי שחוסיין התחיל במלחמת אזרחים נגד אש"ף, סוריה חזרה לתוך ירדן עם טנקים, בכדי לעזור לאש"ף. וחוסיין ביקש מישראל לעזור לו, לבוא לעזרתו. וישראל ענתה בחיוב, היא התכוננה, עשה הכוננות, גייסה מילואים, ולא נכנסה לו את הצחק, אבל זה היה נקודת מפנה ביחסים. כלומר, גם האירוע החטיפה בעצם מצד אחד אירוע טרגי, אבל מצד שני אירוע חשוב מבחינת יחסי ירדן-ישראל. ואתה גם באופן אישי, כשהעמקת וחקרת, הלכת לפגוש את הדמויות כן. שהיו קשורים באותה מסע חטיפה, ואפילו פגשת את המחבל
שחטף אותך. כן, לצערי, אני כשכתבתי את הספר, באמת רציתי שזה יהיה ספר היסטורי רחב שמספר את הסיפור. רציתי לשמוע קצת מהצד הפלסטיני. מה אתם חשבתם? למה עשיתם? למה הבאתם 400 איש לתוך מדבר? סיכנתם את החיים שלהם, לא נתתם להם אוכל, לא נתתם להם מים. מה הייתה המטרה שלכם? והאם קיבלתם משהו בסוף, אפילו עכשיו? אז כשכתבתי את הספר, רציתי לפגש עם מישהו. בסם אבו שריף, הוא יציג את עצמו כמישהו שהוא מעוניין בשלום. אז עשיתי המון מאמצים, כולל עזרה מחברי כנסת וכו' וכו', להשות להביא אותו מרמאללה לירושלים, שאני אוכל לפגוש אותו. אז באמת עשיתי את זה, הוא נכנס, נפגשנו, ולצערי הוא לא רצה לדבר איתי. בסופו של דבר הוא אמר, אם אתה רוצה באמת לדעת, אז תבוא אליי לרמאללה. וזה, that wasn't gonna happen, זה לא היה עבור לי. אבל אמרתי לו בסוף, בסוף השיחה אמרתי לו, דבר, אז תגיד לי לפחות דבר אחד. איפה החזקתם אותנו? כשהבאנו אותנו מהמחנה הפליטים לתוך רבת עמון, למשך המלחמה, איפה ישבנו עשרה ימים תחת הפגזות, איפה זה היה? אז הוא אמר לי את שם הרחוב. ואני חזרתי לירדן כחלק מהמחקר, והיה לי מדריך, הוא הביא אותי לאותו רחוב, הוא שאל וממש לקח אותי לאותו בניין, איפה שאנחנו היינו, והיה רבי אחד שראה שיש איזו מאומה כאן, אז הוא בא ודיבר עם המדריך שלי, שם מה קרה, אז הוא אמר, אז המדריך שלו סיפר, הוא אמר, כן, כאן זה בדיוק איפה שהיה, והייתה בחורה אמריקאית אחת שהיו מוציאים אותה כל ערב לתחקר אותה, ושמה שרה. וזה בדיוק היה נכון, אז ידעתי שאני בדיוק נמצא איפה שתיק אותי. נמצא במקום החטיפה, יכולת גם לברך על שעשה לי נס במקום הזה. כן, והכל היה נס, והיו אחד מהניסים, ומדברים על שבת, אז אחד מהניסים, הייתי שם שלושה שבועות, זה היה מצב פיקוח נפש, לא הייתי פעם אחת צריך לחלל שבת. זה בהחלט נס חשוב מאוד, הנה בהקשר של השבת שאנחנו מדברים עליה היום. ואתם מציינים בכל שנה ושנה מאז את יום השחרור, היום כאמור, היום ממש. היום ממש. 50 שנים לשחרור של המשפחה, מטוס TWA שנחטף ב-1970. תודה רבה לך דוד רב ששיתפת אותנו באירוע המשמח הזה, צריך לומר, במקום הזה. אנחנו עם הפסקה נוספת של קצרה, של פרסומות וחוזרים. העולם היהודי, ערוץ 20, דיברנו על השבת, ואנחנו רוצים לדבר קצת על חסד, חסד שעושים בעם ישראל עבור משפחות נזקקות לקראת ראש השנה. שלום לך, יצחק כץ. שלום, שלום, מה שלומכם, צופי ערוץ 20? שלום גם לכם, ואתם מכינה קדם צבאית שנמצאת ברחובות, החלטתם לעשות מיזם חשוב של חלוקת סלי מזון לחגי תשרי. בוא ספר לנו על המיזם שלכם. נכון, אמת, אתה צודק בנתונים. אנחנו כבר 4 שנים מסייעים למשפחות נזקקות, משפחות רווחה שמופנות אלינו על ידי לשכות הרווחה העירוניות. הפרויקט הזה הוא פרויקט משותף לאגודה למען החייל, שמפנה אלינו חיילים בודדים שמקבלים את הסלים. אנחנו גם מסייעים למשפחות מנפגעות טרור שגם מקבלות את הסלים, ולראשונה פנו אלינו מוועד הפעולה של האומנים, של עובדי הבמה, הסאונד, דבר שאנחנו לא רגילים אליו. אנחנו לא, אף פעם לא נזקקנו לסייע לאוכלוסייה הזאת, ולראשונה קיבלנו בקשות לפניות, ואנחנו במאמץ משותף הצלחנו לגייס 7,500 סלי מזון. ואתם קבעתם יעד של 15,000 סלי מזון. נקווה כולנו שתגיעו לזה. אנחנו בערוץ 20 נמשיך לעקוב אחרי המיזם החשוב של מכינת הקדם צבאית. שובו אחים, לילוי נשמת שלושת החטופים. תודה רבה לך, יצחק כץ. אנחנו נמשיך לעקוב אחריכם. תודה.
ואנחנו ממש לפני סיום, נודה רק לאורחים שהיו איתנו כאן באולפן, הרב סניר גואטה, תמשיך לזכות את הרבים ואת עם ישראל, ושכדורגל יהיה רק ביום חול, אם כבר. והרב איתן שנרב, תודה רבה, המיזם החשוב שלכם, מיזם של שולחן שבת בעיר לוד, שנפוץ כבר בכל הארץ, ודוד רב על נס ההצלה שלכם, שצריך לומר נס גדול, אף אחד לא נפגע כתוצאה מהחטיפה הזאת, היום 50 שנה. תודה רבה גם לכם, הצופים שלנו, שהייתם איתנו כאן עם מגזין העולם היהודי. אנחנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20.